לאחרונה עלתה הצעה להציף את הרחוב, מירב, בנשק. יש בחור חדש, הגיע בחור חדש לכנסת, והציע להציף את הרחובות בנשק. אני רוצה להגיד לכם, אתה יודע למה אחד מהגורמים לפיגוע בדיזנגוף, שהיה נשק זמין ברישיון. ברישיון. נשק אוטומטי. אבל פתאום מגיע ראש הממשלה לדיזנגוף עם פודיום של משרד ראש הממשלה ותוקף את הערבים על הנשק הלא חוקי. אהלה וסהלה. הרי אנחנו כבר שנים דורשים לטפל בנגע הזה שנקרא נשק לא חוקי. קיימנו דיונים עם ראש הממשלה כאן, נפגשנו איתו, ראשי המשותפת, נפגשנו עם המפכ"ל, עם השר לביטחון פנים. רק לפני יומיים חברי המשותפת נפגשו עם השר ארדן. כן, אנחנו דורשים. כאשר אנחנו דורשים לאסוף את הנשק, אנחנו לא אומרים תלכו ותשתוללו. אומר השר ארדן, למה שלא תגבו את הפעילות? סליחה, יש הבדל בין לאסוף את הנשק. היו כמה מבצעים שהיה בהם איסוף נשק, אף אחד לא מתח ביקורת. אבל כאשר אתם באים כמו ב-2006 ויורים באזרח נדים מלחם, נכון, אנחנו נהיה נגד. כאשר אתם מתחילים לחלק דוחות חנייה, להפגין נוכחות, אז אנחנו נגד. אבל האמת היא שהוא גם עלה לכאן והטיף לחבר הכנסת אוסאמה סעדי. ראש הממשלה, מישהו הטעה אותו, לא העבירו את הדברים נכון. כאשר חבר הכנסת אוסאמה סעדי עלה לכאן, אמר אמירה ברורה, מוסרית, על הפיגוע שהיה בתל אביב, בדיזנגוף, פיגוע נורא, ואמר שהוא תומך בהתנגדות עממית בשטחים הכבושים, ואמר, ואנחנו חוזרים ואומרים, אנחנו לא קבלני גינויים על כל פיגוע. מישהו הציע לי כל גינוי מיליארד שקל בתוכנית הפיתוח. זה נורא מה שאתם אומרים, זה סרקזם. אני רוצה לנצל את העובדה ששר התיירות כאן, האיש שמטיף לנו מוסר לאחרונה על גינויים. אתה מכיר את השמות של משפחת בכר בעזה, אדוני השר? הילד عاهد عاطف بكر 10 سنين, زكريا عاطف بكر 10 سنين, محمد رامز بكر 11 سنة, اسماعيل محمد بكر 9 سنين. הם נהרגו על ידי הפצצה של הצבא בחוף עזה. האם אתה מוכן לגנות את ההרג הנורא של 4 ילדים? אני אגיד לך בדיוק. אני מגנה. לגנות רק פגיעה בישראלים. אנחנו היחידים כאן. אני מגנה. בכל פעם שיש פגיעה באזרחים, ילד הוא ילד, אישה היא אישה, אך לא חשוב מי היא, הפציצו חוק, נתנו 4 ילדים, שלכל ילד יש שם, ואתה שותק. חבר הכנסת טיבי, תודה. אני חושב את הפרצוף האמיתי שלך. חבר הכנסת טיבי, זמנך תם אחרי שהוספתי לך כבר יותר מדקה. אז זמנך תם, תודה רבה. תפסיקו להרוג ילדים, ואני מוכן לרדת עכשיו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.